סיפור חייו של הרבי מקביל לסיפור של תולדות היהדות במאה ה-20. הרבי נולד ברוסיה הצארית בתחילת המאה כצאצא ישיר לאדמו"רי חב"ד הראשונים. כילד הוא שרד את הפוגרומים הרצחניים ששטפו את רוסיה הצארית בראשית המאה ה-20. כאשר המהפכה הקומוניסטית החלה לטעת שורשים והבולשביקים עלו לשלטון, הרבי עקב אחר הוריו הניצבים מול מוקדי הכוח ונאבקים למען הזכויות של יהודים ויהדות. בימי מלחמת העולם הראשונה, ביתו היה מרכז למאמצי סיוע לרבבות פליטים יהודיים שהציפו את עיר מגוריהם. בשנות ה-20 שלו, הרבי נפגש עם גאוני דורו ולמד איתם. הוא נשא את ביתו של הרבי מלובביץ' השישי בחתונה בהשתתפות מנהיגים יהודיים מרחוק ומקרוב. בשנים שחי בברלין, היטלר עלה לשלטון, והרבי ראה במו עיניו כיצד חברה מודרנית הופכת לאויב העם היהודי. הוא נמלט מפריז ימים מעטים לפני פלישת הנאצים לתוך העיר, ואז חצה את האטלנטיק באחת האוניות האזרחיות האחרונות שהפליגו מאירופה הכבושה בימי המלחמה. עם בואו, חמיו הציב אותו בראש האגפים החינוכי, החברתי וההוצאה לאור של לובביץ' שקמו זה עתה. בימים שמרכז יהדות העולם עבר לארצות הברית, הרבי היה למנהיג תנועת חסידות לובביץ'. באותה שעה האסטרטגיה שלו נחשבה הימור ואפילו סיכון. הרבי לימד את חסידיו לא להסתפק בהתמקדות כלפי פנים ושיפור עצמי, אלא גם להביא יהדות החוצה, ובכך פרץ את הדרך למושג הקירוב ליהדות במובנו המודרני. וכאשר מאות אלפי עולים יהודיים הגיעו לארץ הקודש, הרבי יצר קשרים עם מנהיגיהם והתכתב איתם. בימי שלום, כמו בעיתות מלחמה, הרבי אימץ אל חיקו את ארץ ישראל ואת העם היהודי היושב בה. עם הגישה המהפכנית הזו, הרבי הצליח לזהות כמיהה למשהו יותר נעלה, ופתח במאמצים להרוות את עצמה באמצעות הגברת הרוחניות והמוסריות. תחת אפם של דיקטטורים ברוטליים, הרבי ניהל רשת חשאית של פעילות בברית המועצות לשעבר, וכשיהודים התחילו ליהנות מחופש שלא נראה כמותו מזה מאות ואולי אלפי שנים, הרבי הכריז שאנשים מוסריים חייבים להיות אור לשכנים שלהם, להביא את 7 המצוות הכלליות לכלל האנושות. במאה שבמהלכה המדע התפתח יותר מאשר אלפי שנים קודם לכן, הרבי אימץ את מה שאחרים דחו, וקרא לנצל את הטכנולוגיה בשירות מי שברא אותה. וכאשר התקשורת והתחבורה התפתחו, והעולם הלך ונהיה קטן יותר, הרבי עורר בקרב אלפים השראה להגיע לחיים באהבה באותה מידה שבה נדחו בעבר בשנאה. הרבי דיבר מעט מאוד על עצמו, כך שחייו מעולם לא תועדו כראוי. ואולם, חייו ופועלו של הרבי חרוטים בלבבות ובמוחות של אלה שנפגשו איתו במשך השנים. לאחר הסתלקותו, בתשנ"ד, סיפור חייו נמשך על ידי החיים הרבים מספור שהרבי נגע בהם והעניק להם השראה. הפגישות שלי עם הרבי הוא פרויקט היסטורי שמוקדש לתיעוד בעל פה של סיפור החיים המיוחדים של הרבי. זו הפקה שנייה בסדרה, ולפנינו קטעים מתוך 13 מרעיונות אלה המתמקדים בשנותיו של הרבי בברלין ובפריז במהלך שנות ה-30. זו לא ביוגרפיה רשמית של הרבי, אלא הצצה לתוך הפגישות של היחידים הללו עצמם עם הרבי. חודשיים לאחר נישואיו עם בת האדמו"ר השישי בשושלת חב"ד, הרבי חזר לברלין. לברלין, הרבי ביצע עבודה נהדרת עבור חותנו, כפי שעולה מתיעוד המכתבים ביניהם. חתני יקירי וחביבי, חפצי להשיג העתקות כתבי יד עתיקים באותו האופן שהעתקת למעני הספר אור יקר,
והייתי מבקשך להתעניין לידע מהנמצא בהביבליוטיקס דה ברלין, ואם אפשר היה להשיג הקטלוגין שלהם. בבקשה להיוודע שמותיהן של הביבליוטיקורים היושבים בהביבליוטיקס במינכן, פרנקפורט ובשערי העיירות באשכנז. כן, אם אפשר לידע אם ישנו בבליטיקר עברי בוותיקן ברומי. אנא פנה אל מר גסלר ואמור לו כי צערי במאוד על אודות הספרים, ובוודאי מצווה גדולה וזכות גדול למי שיתעסק וישתדל להצילם, אשר בזה יעשה נחת רוח לנשמות הקדושות. אל כבוד מר הנס שיחיה גסלר. הנני להכיר לפני כבודו את חתני הנכבד, הרב מר מנחם שיחיה שניאורסון, אשר מילאתי את ידו להתייעץ עם כבודו על דבר הביבליוטיקה שלי, נחלת אבות קדושים, אשר לדאבוני נשארה ברוסיה הסובייטית. לפחות בחלק מהזמן בו הוא גר בברלין, כל שבת, הרבי הלך קרוב לשעה לבית הכנסת של הרב יששכר ברובין, הרבי מדומברובה. הרב נפתלי רובין הוא בנו של הרבי מדומברובה. My father, was a gewaltige Nachnosses Orchim. Whoever came from Poland, he took in. At night they slept on benches in the Smedrish. He gave in the morning he gave him coffee and cake, and they came to eat. Unbelievable. The people that came at that time, Rab Hutner, Rosh Chaim Blim was there, Rabbi Yoshe Beis Soloveitchik. There's boys, Yebuchem. Rav Fink from Etzcho was a big godel. He was Rav Rosh from Haifa. And then somebody Rabbi Shemaiah Fürstenberg, and all of them haben sich gedreht by my father. Not only that, all the biggest Rebbes that came to Berlin stayed by my father, came up. The Belzer Rebbe, when he became Rebbe, the Bobover Rebbe, although Bobover had a shtibel, and came up to my father in the Besmedrish there. My father had a gabbai in the Besmedrish, and his name was Schul Rand. He was a distant relative to us, because he was a Kodesh Samaritz Einikel. His son, his name was Moshe Rand, tells me what happened. On a Shabbos, there came in a young man, never was by my father's in Besmedrish. He came in, he took a sit in, he stayed in the corner in the back, next to the Vavshi with a talus over his head. So, but I saw it was a little beard, and he davened. So a stranger came, so the Gabbai told me his father gave him an aliyah. You know, the Shabbos gave him an aliyah. Gave him an aliyah. He told him how you could go to the coffee. He says, nach Mendel ben Yitzchak. By aliyah, Menada, so he was Menada 2 marks. That time was a lot of money, 2 marks. He came in the middle of the week to the Gabbai and paid his nether the 2 marks. But the Gabbai gave him a receipt, a Kabbalah. He wrote down, what's your name? My name is Mendel Schneierson. My father's had a minik, I don't know from his grandfather for Zaydis. Every Thursday night before Shabbos, he looked over the Kabbalahs, the receipts from the Nedorim, that people were menada. He had an Indian by that. He picks up one, held this, he sees it says, Menachem Mendel Schneerson, 2 marks. He calls over the Gabbai. Who is this? So he tells him the story. A young man came in, with husband and cup, he never was here, I gave him a lead to us. So he says, listen, Mendel Schneerson is an Einikel from Tanya. How come you did not bring him over to me? Oh, he said, excuse me, I forget. It didn't dawn on me. I forgot. I don't know where to get him. If he'll come again, next Shabbos, or whenever he comes, I'll fix it and I'll tell him of the Rebbe. Kachave, Shabbos after, the young man, Mendel Schneerson, comes again. So the Gabbai went over to him and tells him the story from my father's son from the Rebbe, that Benolche Kedoshim, you're Tanya's Einikel, says yes, and so the Rebbe wants to see you. So after the davening, the Gabbai went over to him and brought him over to my father's son, to the Rebbe, and the Rebbe, my father spoke to him, who he is, Tanya's Rebbe,
And he took him in for Kiddush, and he asked where he was, if he needs any help, or like on the summer, he'd come over to me whenever you want, and this, it was very close to him. And after that, Moshe Ran told me, every Shabbos, for 2 years straight, he came to daven. And like I told you before, it took him to walk, could be 40 minutes or 45 minutes. He asked me, I should ask the Rebbe, how come you, at that time, Germany was like America, a Malchus Shel Chesed. I mean, there's no anti-Semitism, started and everything, but when Hitler came up, and he passed on the Jewish section was like Williamsburg or Crown Heights or Borough Park. On every block there was a besmedrish, a stiebel, a shul, a mikveh. He must have passed between 20 and 25 shuls and stiebler till he came to the Dom of besmedrish. Why did he pass 20, 25 Butei Midrashim to come? What was the shaykhs he had? I'll try to find out. I found out that he gives out dollars, so I decided I'll go for $1 and then I'll ask him. And so when he gave me $1, I stopped. I wanted to ask him the question, but before I asked the question, I must tell him who I am. I tell him I'm the Domber Rebbe, son from Berlin. So he stops him and says, you cannot imagine who your father was. Ich kann doch nicht vorstellen, wer Tate gewinnt. I didn't ask him. One thing I must tell you, that he used to give $1 to each person. When I came, he gave me $2. בברלין, הרבי המשיך את לימודיו במתמטיקה, פיזיקה ופילוסופיה. לפי רישומים של האוניברסיטה, הוא היה רשום כתלמיד עד אביב 1930. רעייתו, הרבנית חיה מושקה, למדה מתמטיקה. לאחר ההסתלקות של הרבי בתשנ"ד, נתגלו בחדרו כתבים, המכילים רשימות רבות של כתבים שחיבר בשנות מגוריו באירופה. מבט אל הרשימות הללו מעניק הצצה אל סדר יום אישי בלתי נתפס ומחשבה קדושה בידיעת התורה. בכתבים מאותם ימים ניתן כבר להבחין במבט הייחודי של הרבי לעולם ואת הגישה הייחודית המקורית שלו בחידושי תורה. תוך כדי לימוד באוניברסיטה בברלין ומאוחר יותר בפריז, הוא מילא מאות דפים של חידושי תורה. חלק מהכתבים משקפים את העובדה שנושאים אותם למד באוניברסיטה באותם ימים, כמו תיאוריות מתמטיות ומדעיות, מנוצלים על ידי הרבי להפקת לקחים בעבודת האדם ותכלית בריאתו. כתב היד הצפוף של הרשימות מראה את היחס המיוחד של הרבי והמסירות שלו אל הרבי שלו. הדפים מכילים תיעוד של שיחות וחוויות אישיות שהרבי היה עד להם בבית חמיו הנערץ. הם גם מכילים רישומים של נאומי הרבי בפני חסידים ותלמידים בחצר הרבי הרייץ. ויש בהם גם תיעוד של נאומים שנמסרו בבתי כנסת בצרפת ובלטביה. מאוחר יותר, תוך כדי חיים בלב אירופה הנתונה במלחמה, הרבי כתב מאמרים תורניים ארוכים, כמו למשל רשימת המנורה, אותה כתב על פי בקשת חותנו, ולימים היא תבוא בדפוס על פני 140 עמודים. ברשימה הזו יש הפניות למאות מקורות בתלמוד, במדרש ובדברי חכמים ראשונים ואחרונים וכתבי גדולי החסידות. ברור שרבים מהמקורות הללו לא היו ברשותו כשהוא ציטט אותם. הדבר מוכח מהסוגריים הריקים שהושארו כדי למלא בהם את ציון המקור המדויק של הטקסט שצוטט מהזיכרון.
באותם ימים הרבי כתב גם הערות על התניא, כמו גם עבודות מקוריות של מפתחות ערוכים על מאמרי החסידות של אדמו"רי חב"ד. הרבי ניהל גם שאלות ותשובות והתכתבות מסועפת עם גדולי הרבנים שהיוו את הסמכות ההלכתית החשובה ביותר. כיום הרשימות הללו ממלאות אלפי עמודים מודפסים. כאשר הרבי והרבנית עברו לברלין ב-1929, המפלגה הנאצית עלתה ככוח חזק על מפת הפוליטיקה הגרמנית. 3 שנים לאחר שבני הזוג קבעו שם את מושבם, ביולי 1932, הנאצים זכו בכ-40% מהקולות בבחירות הלאומיות. אנשי הכנופיות, לובשי החולצות החומות, תפסו את השליטה ואת ההשפעה על הפרלמנט הגרמני הלאומי. אט אט התוכנית של היטלר להשמדת היהודים הפכה למציאות. בינואר 1933, רבי יוסף יצחק, שבאותה שעה סבל מבעיות רפואיות, שהה מספר חודשים עם ביתו וחותנו בברלין, שם הוא נועץ ברופאים. באותה שעה, בעוד הרבי הקודם נמצא בברלין, היטלר הפך לקנצלר גרמניה. חברה מפותחת ומודרנית התחילה להפוך את עצמה לרפובליקה של שנאה, מציאות שתמשיך להתגלות ולהתפתח במהלך השנים הבאות. הרבי וחותנו החליטו שהגיע הזמן לעזוב את גרמניה. הם התחילו לתכנן את המעבר לבירה אירופאית אחרת, פריז, צרפת. מרדכי שוחטמן, רב של בית כנסת בפריז, קיבל הודעה מהמזכירות של הרבי הרייץ בריגה על האורחים החשובים שעתידים להגיע אליהם. בנו בן ה-20 של שוחטמן, מאיר, סייע בארגון הסידורים הלוגיסטיים לקראת בואם. בנו של מאיר, אליהו שוחטמן, הוא פרופסור למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים. בתור צעיר הוא קלט מהר את השפה הצרפתית, אז הם סמכו עליו שהוא יטפל בכל העניינים הארגוניים והסידורים לקראת בואם של הרב הקודם, המאריאץ, והרב חתנו. אבי סיפר שהוא באופן אישי, הוא הלך ושכר דירה. כאשר הם הגיעו לפריז, הם כמובן יצאו לקבל אותם, ואבא שלי היה מספר זה היה הפגישה שלו, הראשונה שלו עם הרבי ועם חותנו. לפני כן כמובן לא הייתה לו אף פעם הזדמנות לראות אותם, ומאז ואילך במהלך 3 שנים שאבי היה בפריז, הוא עלה לארץ בשנת תרצ"ו, 36, במהלך 3 השנים האלה הוא היה בקשרים מאוד הדוקים עם הרבי. אחד הדברים שאבא היה מספר על הקשרים שלו עם הרבי קשור בלימודים של הרבי באוניברסיטה בפריז. נדמה לי שהידיעה הכי מעניינת שאני זוכר ממה שאבא היה מספר, זה שהיוזמה להמשך לימודיו של הרבי במוסד אוניברסיטאי באה דווקא מאדמו"ר מאריאץ, לאחר שהוא התחיל אותם בברלין, והוא לא רצה שלא יהיה לזה המשך. אז הרבי אמר שהוא לא רוצה, כנראה הוא רצה להתמסר לתורה, לא להמשיך בדברים האלה, אבל בסוף, מאחר וזו הייתה משאלה של חותנו, הרבי הקודם, אז הוא קיבל את זה. ואז לאחר שהוא קיבל את זה, אז לשביעות רצונו של הרבי וגם הרבנית חיים מושקה, היא גם הייתה מרוצה מהדבר הזה. אז אבי עזר לו מאוד בסידורים הפורמליים לצורך
כניסה לאוניברסיטה. העובדה שזה היה באמצע השנה, זה לא היה פשוט באמצע השנה להתקבל, ולפי מה שאבי סיפר, אז היה צריך לעמול שם ברשויות האוניברסיטה כדי שהם הסכימו לקבל באמצע השנה. אני זוכר שאבא אמר שבוועדה שהתכנסה, הם ביקשו גם לראיין אותו, את הרבא, והוא עשה להם רושם גדול, למרות שהוא אז היה אדם צעיר לימים. כל נסע הרי בעצה אחת עם אדמו"ר מאריאץ, הוא זה שאמר שהוא סומך על רב מאיר, שהוא יסדר את כל העניינים. ובאמת, כנראה שהברכה שלו עזרה גם שבסייעתא דשמיא שהכל יסתדר על הצד הטוב. הוועדה של האוניברסיטה שהייתה צריכה להחליט, היא קיבלה החלטה, מין החלטה על תנאי, זאת אומרת, נותנים לו תקופת ניסיון של חצי שנה, ואם הוא יעמוד בניסיון של חצי שנה, אז הם יקבלו אותו סופית, וכנראה שהוא עמד בניסיון הזה. בכל אופן, בתקופה שהוא עדיין היה בפריז, שזה לפחות שנתיים רצופות, יחד עם הרבא, הוא היה אומר שכמעט לא היה יום שהוא לא היה נכנס לרבא הביתה. זו היה דירה קטנה של חדר וחצי, ושם מספר שהוא היה רואה את הרבא, שהוא היה רכון על ספרים ועוסק בתורה. הוא היה מספר שהוא היה לומד איתו באופן קבוע, כך הוא סיפר שהוא גמר איתו מסכת פסחים וחצי זבחים, כך הוא אמר. וכדאי אולי להזכיר שאבא שלי, לפני שהוא בא לפריז, הוא עוד הספיק להיות תקופה מסוימת בישיבת מיר, כאשר הוא היה בן תורה, הוא היה שמח ללמוד איתו. והיה מספר שהוא היה תמיד אוהב לומר לו איזה דבר שהתחדש לו, פשוט היה משתף אותו בחוויות הלימוד. אשתו הרבנית חיימושקי הייתה מרוצה שהוא היה בביתה ויושב איתו ולומד איתו, וחוץ מזה שהיה יושב ולומד איתו תורה, היה גם יוצא איתו לטיול בגנים של פריז, בבולברים של פריז. וכמובן שגם בלכתם בדרך גם כן עסקו בדברי תורה, והרבא גם כן היה מדבר על כך שצריך מרבו מעשיך השם, מהטבע צריך, מכל דבר צריך ללמוד את ההשגחה. הוא אמר שהוא לא זוכר הרבה פרטים לגבי הפעילות הציבורית שלו, אבל מה שהוא כן זכר זה שהרבא היה מעורב בהקמת תלמודי תורה לילדי ישראל בפריז, וצריך לזכור שפריז זה לא מזרח אירופה. לימוד התורה בפריז היה סיפור קשה מאוד, והוא הקים שם תלמודי תורה לילדים שבמשך כל השבוע למדו בבית ספר רגיל, ולפחות לתת להם את ההשלמה של תורה באותם תלמודי תורה. הרבא, כפי שאבא היה מספר, הוא לא היה רוצה להבליט את עצמו בחוגים של רבנים, והוא היה מתרחק כשהיו רוצים להתייחס אליו כחתנא דבניסיא, שהוא חתנו של הרבא, אז הוא היה מאוד, מאוד מתרחק מזה, מאוד בורח מזה. עם תחילת המאה ה-20, משפחת הבר גרה בעיר לובביץ'. כילד, לייביש הבר שיחק לעתים קרובות בביתו של האדמו"ר החבדי החמישי, רבי שלום דוב בר, ונבחן על ידו כמה פעמים בלימודיו. בשנות ה-30 המוקדמות, לייביש היגר לפריז, שם הוא פגש את הרבי, אשר הבר, ובנו של לייביש. In the early 1930s, for various business reasons, my father moved from Poland to Paris, and he left the family behind until he could establish himself in the business that he was going into in Paris. He was very matzliach, and he made a nice living. The family at that time consisted of my mother, my older brother Shmuel, and my sister Bela, and we settled in France.
At that time, also, my father, who had known the Rebbe from previous years, I think he saw him in Russia, became very, very close with the Rebbe. There weren't too many Lubavitch Chassidim in Paris at that time. When the Rebbe first arrived in Paris, they rented an apartment in a hotel that was called Mao. It wasn't actually an apartment, it's what we now call a studio apartment. My father felt that, it's not fitting for the Rebbe and the Rebbitzin, who at that time were not yet the Rebbe and the Rebbitzin. And he went and he rented a beautiful apartment for them. And he came to the Rebbitzin and he told her that he rented an apartment, he decorated it, he bought furniture. And at that point the Rebbitzin said, in Yiddish, he said, "Ich darf sich überreden mit meiner Mom, I have to discuss it with my husband." After not having heard from the Rebbitzin for a number of days, went back to the Rebbitzin and said, was about to ask the question, what did your husband decide about the apartment? And the Rebbitzin said, with a smile on her face, I spoke it over with my husband, and he prefers to remain in the apartment that we're in right now. During the years that the Rebbe was in Paris, my father told us, the Rebbe never pushed himself in any way. He was very quiet and very unassuming. He never wanted anyone to know, and he begged, pleaded with my father that not at any point, if a subject comes up, who he really is. There was one interesting occasion where the chief rabbi of Paris, of France, I think, at the time, was Harav Herzog, the father of Harav Herzog, that was the chief rabbi of Israel later. And the Rebbe, wanting to find out what the matzav, what the condition of Jews in Paris at that time was, asked my father to arrange a meeting with Harav Herzog. My father was friendly with Harav Herzog too. And when the Rebbe came, they started speaking and learning, and they got very deeply involved in discussing and learning. And Rav Herzog asked my father, who is this younger man, who is this young man that knows so much learning? So my father answered that he's somebody that just arrived from Poland, and that was they continued talking. And at the end of the discussion, and when my father and the Rebbe got up to leave, again Rav Herzog turned to my father, sort of like in a whisper, and he said, "Wer ist der junge Mann?" And my father said, again, he said with a smile, that now is not the time to talk about it. My father, who would stop his business whenever the Rebbe had to go someplace, would drive the Rebbe around wherever he needed to go to. At one point, he noticed that the Rebbe was seemed to be distraught, very pale, and looked very tired. And he went to the Rebbitzin, and he said, your husband, I think it would be a good idea for him to take a little vacation or something to that effect. And the Rebbitzin said, "Nu, oi bi tracht azoi red ihr mit dem," which means, if you think so, then it would be a good idea for you to speak to him. And once when they were sitting in the car together, my father was driving the Rebbe to some destination, and he brought up the subject with the Rebbe. There's a pasuk, he said to the Rebbe, "Shmartem eid al nafshei seichem." And my father said that the Rebbe got all of a sudden very, very serious. He said, "Ich hab nicht keine Zeit. Ich bin ein Shliach. I am a messenger." And I would assume he meant he's a messenger of the Frierdiker Rebbe. And the Gemara says that a messenger, there's a chazaka, it's an established fact that if a messenger is sent on a mission, he's got to he accomplishes his mission. The Rebbe used to give a Gemara shir
in a shtibel in the Jewish area of Paris, which is still called, I think, the Platzel. One particular Wednesday, it was raining extremely hard, and my father called up the Rebbe, and he asked the Rebbe, he said he doesn't think anybody will show up, and he doesn't think the Rebbe should go because nobody's going to show up. So the Rebbe said he doesn't want to be the one that is gorim, that causes bittul Torah, the stopping of learning in Torah, and he's going to go anyway. And even if one person shows up, it's worthwhile. My father said, okay, but it doesn't look like I'll make it. The rain stopped after a while, and my father called up the Rebbe's house and said to the Rebbe, is your husband home? He said, no, he left for his shiur. And so my father grabbed his coat, ran as quickly as possible, and arrived in the shtibel. And there was the Rebbe learning with one person. And then when the Rebbe looked up and he saw my father, he smiled. And he said, I did not cause bittul Torah. And not only that, we were covering a sugya in the Gemara about a question that has been bothering me for a very long time. In the course of giving the shiur, the answer came to me. So it was worthwhile for that too, for me to come to the shiur. My father had taken my brother, he was over in the Rebbe's apartment, the Rebbetzin wasn't home, and all of a sudden my father got a telephone call from my mother that he must leave, and he turned around to the Rebbe and said he has to leave, but he's got a problem, he can't take my brother with him. So the Rebbe said, I'll take care of him, and I think that was one of the few times that the Rebbe actually babysat for someone. There was a Fabranget where the Frierdiker Rebbe came to Paris, and with him came the Rashag, who was the other son-in-law of the Rebbe. And the Rebbe stayed in a hotel. I can't tell you exactly why he was in Paris at that time. And he Fabranged. And they sang out the Rebbe's thing. The only other people there were my father and the other son-in-law, Mendel Harnstein, of the youngest daughter of the Frierdiker Rebbe. And my father says he remembers the Rebbe. They sang the Alter Rebbe's Nigen, and the Rebbe Fabrangt as if he was with all his chassidim. After the Fabranging was over, my father took my brother Shmuel Pinchas over to the Rebbe so that he can get a bracha from the Rebbe. So the Rebbe took him by the hand and brought him over to his father-in-law, the Frierdiker Rebbe, and the Frierdiker Rebbe gave him a bracha. And there's also noch sach chassidische nachas von him. The Rebbe and the Rebbetzin were kvatas on my bris. And at the end of the bris, my parents went over to the Rebbe and the Rebbetzin and thanked them for the schus that the Rebbe and the Rebbetzin were kvatas at the bris. And the Rebbetzin said, "Gute Freund darf man nicht danken. Good friends don't have to be thanked." בצרפת, גרנד אקול, הם מוסדות להשכלה גבוהה מחוץ למסגרת העבודה של האוניברסיטה הציבורית העממית. הם מתמקדים בדרך כלל בתחום בודד של מומחיות, והם די סלקטיביים בקבלת סטודנטים. ESTP הוא בית ספר קטן איכותי, המתמחה בהנדסה מכנית והנדסת ייצור. במהלך 3 חודשי הניסיון שלו, ומאוחר יותר, ב-1934, כסטודנט מן המניין, הרבי השתתף בקורס מתקדם, שכלל גיאומטריה אנליטית, קינטיקה יישומית וטרמודינמיקה. הכיתה הייתה מיועדת ל-32 סטודנטים, כולם גברים. בבקרים, ההרצאות התקיימו בבניין בית הספר ברובע הלטיני של פריז, ואחר הצהריים, שיעורי המעבדה
התקיימו בקמפוס בפרבר פריזאי בשם קשן. סניה שרמן היה בכיתה הזו ב-1934. The studies were not conducted in Paris itself, but in the outskirts of Paris. There's more air, it is more beautiful to stay there. A bus was taking us, all the equipment, and so it is all outside Paris. All the lessons were given in French. All the tasks are done in French. Examinations, all that was made in French. Everyone had his own chair and so on. We were not sitting one close to the other. I think he was at one end of the classroom and I at the other end. Mr. Schneerson was the only person with a beard and wearing a kippah. All my meetings with him were direct, but between two people. Maybe another student will join to the discussion. The conversation was mostly about the works we got to do. I gave you an exercise and you have to calculate that and describe that. The school was working on Shabbat, there's no doubt about that. But of course the Rav didn't come. He got a special permit for that. Mr. Schneerson has graduated from the school as I am. I know that Mr. Schneerson was living in a small hotel, but I never had the opportunity of meeting him at his hotel. He lived there with his wife. But I also didn't meet her. I saw her just once. We didn't meet her. We went once, as I explained to you, on holiday, and we saw in Germany how it is down with the Jews and all this kind of propaganda which was at the beginning of the Hitler's government. My mother and myself, we met the Rav in Czechoslovakia in Marienbad. Marienbad was a city in Czechoslovakia where all the guests were Jews. More or less. So it was not such a surprise that Mr. Schneerson would spend the holidays in Marienbad. We discussed 10 minutes, 15 minutes, and the family of my mother, they are Hasid. So she enjoyed the discussion with Rav Schneerson. הרבי סיים את הקורס בקיץ 1934 והתכונן לעשות את השנה הבאה במחיצת חותנו. במהלך סוף 1934 וחלק חשוב מ-1935 הרבי ליווה את הרבי הקודם לוורשה פולין, וינה אוסטריה ולמקומות מרפא במרינבד צ'כוסלובקיה ובפרקסדורף, עיר ליד וינה. שם הרבי הקודם שהה להבראה. הרבי שירת כמזכירו של חותנו ונשלח מטעמו לשליחויות שונות, כמו המשימה לבקר את הרבי מגור לניחום אבלים בעקבות פטירת בנו. בתמוז תרצ"ה 1935 החל להופיע בוורשה כתב העת התורני חסידי התמים. הגיליון הכיל מאמרים תורניים עמוקים, מכתבים ויומנים של הרבי הקודם וסקירות ביוגרפיות של אישים חסידיים ידועים. התמים שימש גם גורם מאחד של חסידי לובביץ' שהתפזרו בעולם אחרי מלחמת העולם הראשונה ובימה לפרסום כתבי הרבי הרייץ. כ"ב סיוון תרצ"ה ורשה. ביתי יקירתי חביבתי מרת חיה מושקה תחיה. בעזרת השם יתברך ועל ידי העבודה וההתעניינות של אישך הנכבד יודפס בקרוב כתב עת חשוב מאוד בשם התמים. על הנייר האורחים יהיו אנשים אחרים, אבל העבודה כולה שלו. בלי עין הרע, אברך חשוב מאוד מאוד. הרבי אסף חלק חשוב מהמכתבים המאלפים של חותנו וערך והכין אותם לדפוס. כמו כן, הרבי ערך מפתחות על מאמרי החסידות של חותנו ושל הרבי הראשון והחמישי של חב"ד.
לקראת סוף 1935, הרבי חזר לפריז ונרשם שוב ב-ESTP. הפעם במסגרת שנועדה לבוגרי המוסד, והשתתף בקורס להנדסה אלקטרומכנית. בנובמבר 1935 הרבי נדחה מהקורס בגלל עזיבת שיעור חובה בשעה 3:30 אחר הצהריים של יום שישי לקראת כניסת השבת, בלי אישור של הנהלת בית הספר. לאחר מכן הנהלת המוסד הוסיפה לתיקו האישי של הרבי פתק בו נכתב: מר מנדל שניאורסון מורשה לעזוב את שיעור החובה בשעה 3:30 אחר הצהריים בימי שישי במשך חודשי החורף. ואולם, לפני עזיבתו, עליו להגיש את כל העבודות שבדרך כלל נמסרות בסוף השיעור. בשלוש השנים שבהן הרבי היה רשום ב-ESTP, נרשמו בתיקו האישי החיסורים הבאים: 119 חצאי ימים, 102 ימים ו81 ימים מתוך כלל ימי הלימודים. כלומר, עקב עיסוקיו האחרים, הרבי החסיר כ-50% מהשיעורים. התייחסות לחיסורים התכופים של הרבי מצויה ברשימות של הפרופסורים במוסד. מר מנדל שניאורסון השיג ציונים מעולים במיוחד במתמטיקה. הוא חייב לאזן את המצב ביחס לתרגילים הפרקטיים שהחסיר, במידה והחיסורים שלו הם בגלל מצבים יוצאים מן הכלל. בתר"ש צ"ח 1938 הרבי הקודם כותב בחוברת שהופיע בריגה. לעתים קרובות קורה שמתגלים אצל ילדים כישרונות שונים וגדולים, כמו לשיר או לנגן בכלים שונים, מתמטיקה, פילוסופיה וכדומה. הם קיבלו זאת בירושה מהורים זקנים שחיו לפני 5 או 6 דורות. הסבא רבא, הצמח צדק, היה גאון גדול בנגלה, בקבלה ובחסידות. כמו כן, היה גדול מאוד בחוכמת ההנדסה. בניו ונכדיו היו גאונים גדולים, אבל אחד מהם לא היה גדול כל כך בחוכמת ההנדסה, ואולם אחד מניניו דווקא כן ירש את הכישרון הגדול בחוכמת ההנדסה. דוד בזברודקה היה איש עסקים ממשפחה לא חסידית שניהל את בית החרושת של המשפחה לזכוכית ולמראות בפריז. היצירות שלו כללו פיתוח הליך מהפכני לציפוי מראות בכסף, והנזיקו אותו בפרסים רבים בתחום ייצור הזכוכית. My mother was sitting with me talking something special in the office, not a special office. Then came my secretary, told me, Monsieur Schneerson want to talk to you. I went back to my desk and talked to him. When I went back, my mother told me, who's the Mr. Schneerson? He's a Russian Jew, very intelligent. Must be for the Barische Hasidim. This time, when I saw him, they told me, Mr. Schneerson, have you some shaykhs to the Barische Rebbe? He smiled. He told me, Monsieur is my Tochter. Monsieur is his daughter. His home in Paris, I was at a once, very modest. And this form on the floor, on the shelf, like this, boxes. He was learning engineering in a suburb of Paris. This was a polytechnic for electricity. The Rebbe was make the diagram. He was learning it, she made the diagram. One episode, what I never forget. We was members
een club gevonden. Dat is een club van scientists. En hier had de head state en de Hebrew, the year 5698, de creatie die mond. Dus wie de woord van de woord. Let maar weten, how can a scientist from 20th century tell us the world is existing 5,000 years? You must explain by writing or the next meeting. Next meeting, he came with a bed and he started to talk. I'm not able to tell the one thing what I remember. But he told me he might make some comparisons with coal or whatever. He told me after the Zohar, what was written by Shimon by Yochai 2,000 years ago. Sometimes I say, no, it's now for Zohar, only for the 7th century. And he mentioned the name of a scientist from Spain. I don't remember the name. He told me, all right, I'll not believe in them. No, tell me you it's 7th century. Is in this book written, just this word is the fourth, the fourth word. And this I remember he ended and everybody applauds. הרב זלמן שניאורסון, בן דוד שני של הרבי, היגר לפריז ב-1935. הוא היה פעיל בצורכי ציבור וייסד חדר ובית הכנסת בפריז. ביתו הדסה הייתה בת 7 כאשר המשפחה עברה לפריז. My father rented a house as 10 rue Dieu, which became a center for a lot of activities. The cheder, the shul. The Rebbe led a very private life. I don't remember any events where he participated. He came to be Mevakachala. My father was sick. It must have been more than a cold or something. He was in bed for a couple of weeks. I know that the Rebbe came another time. I was in awe as a child, and of course very shy. I remember that before the Rebbe came, that there was a nervousness in the house. You had to prepare the house, you had to clean up, you had to, that it wasn't just simple. That the Rebbe is walking in. At that time he wasn't Rebbe, but it was like, he's coming. It was a big thing. We cleaned the house, we dressed Shabbos clothes. I remember when the Rebbe came in, and there were 3 rooms in succession. There was the dining room, the living room, and my father's office, my library office, whatever, Sfarim were there. So I remember him coming in. The middle one was in the living room, and then we walked him inside. The door was open, and I heard them talking. I remember my mother running with the tea, as she always did. Pesach, when we would go to watch the milking for Pesach, specifically with our own pots, there was some that had to go to the Rebbe. Some of that milk had to go to the Rebbe, I remember. I don't know how it got to him, so on, but I remember distinctly that some of it was for the Rebbe. בימים שגרו בפריז, הרבי והרבנית נסעו לעתים קרובות לפולין, לבקר את אביה של הרבנית, הרבי הקודם, בחודשי החגים של תשרי ולחג הפסח. בנסיעות הללו
הרבי היה מבקר את ישיבת לובביץ' בחצר הרבי הקודם באוטבוצק ובוורשה. הרבנים יצחק הכהן הנדל, מנחם זאב גרינגלס והרשל פוקס היו תלמידים בישיבה באותם ימים. Der Judel gesagt, dass Farinz, der Schie von der zweiten Kette, hat gesagt, dass Schie in Nese abgekommen, der Marsch ist abgekommen, und gestanden in der Seite, die ganze Sache, und Rotos geht den ganzen Schie, aber du hast noch nicht mehr weggegangen. Also er gegangen zum Reben, hat übergeben Reben, hat er übergeben, aber Bericht, wie es gewinnt der Schie. Er hat uns herangeriefen, zwei Bucheren, mir, mit einem Bucher, der heißt Salme Mendelin. Ich bin ein litwischer Bucher. Und man darf mir immer sagen, dem Mama, Böhren ist für Säuren, von Schabes Kalmoid Zukes, aber uns haben gedacht, mir besuchen. Aber ich gesagt, eine halbe Mama, und der andere Bucher sagt, eine halbe Mama. Ich verbringe mit der Bucherin. In der alte Rebbe, Friedrich Rebbe, verbringt, hat er später ein Masber gewesen, ich habe es verstehen, was der Rebbe hat gesagt, was der Rebbe hat gemeint, was der Rebbe hat gemeint, was er gewesen, die Kavane. Er hat vielleicht so, als der Rebbe redet, darf man sich vorstellen, das ist der Punkt, wie sein Tatzabel gerät, bis wie der alte Rebbe redet. Ich bin 60, 70 Wochen. Das ist keine Eis. Das ist keine neue Sache. Das ist gegen zu hören. Ich bin sehr Madriche, ich will spielen. Aber nicht für einen, für den Kinder. Das ist sehr nice. Vater erzählen, das wird nicht gewusst für den Bruder. Ich bin da im Ganzen. Es ist ganz gewinn bei sehr Chidus, als Chatschus. They didn't let in everybody to that room where Rebbe was dancing. They didn't have air conditioning. They didn't want them to be too crowded. The Rebbe wasn't well. So they didn't let in. So the boys were staying in the next another room. And they were like, not only they didn't dance, they were sad. See Simchas Torah. So the Rebbe came out to dance with them and talked to them. Ich habe getanzt mit uns, es ist der Marsch, hat getanzt mit uns, also die Freude auf uns. Sie werden die Berums, von der Yeshiva, sind die Memes herangegangen, eins in dem Zweiten. Es ist mir gegangen nach Redel, durch die Rums von Office, von der Yeshiva. Und ist gegangen nach uns, also mit beschützt mit beiden Händen. Und so getanzt, also das. The previous Rebbe said that by his akropis, that's the air of the highest level. The Rebbe should be well. He also knew that. So still he left over that room and he came out to dance with the boys. To make the boys happy because he knew if the boys don't dance. Even before he became Rebbe, he wanted to make everybody happy. He cared for the other Jews. More he cared for himself. Hat nicht gekannt bleiben in Polen, weil gewesen ein russischer Bürger. Hat nicht gehabt Papers zu bleiben dort in Polen. Haben sie nicht gelöst bleiben dort. Hat kennt kommen auf eine Visit, hat kennt kommen. Sie kommen auf eine Visit, hat müsste wegwohnen. למרות הגאונות התורנית הבלתי מצויה שלו, הרבי התחיל ליזום פרויקטים שנועדו להביא את פנימיות התורה, במיוחד לאלה שלא היו מזוהים עם הרעיונות הללו. בקיץ תרצ"ז 1937, הרבי הגיע תרגום לגרמנית של מאמר כתוב על ידי חותנו. כשהוא עובד מפריז ואחר כך ממלון בווינה, לשם ליווה את חותנו, הרבי עמד בקשר עם הרב חיים מרדכי אייזיק חדקוב, שבאותה שעה היה מפקח על מערכת החינוך היהודי בלטביה, בנושא פרסום המאמר המתורגם שעוסק במשמעות הפילוסופיה של חסידות חב"ד.
כ"ג סיוון, תרצ"ז, פריז. כבוד אחי נעלה, נבון ומשכיל, הרב חיים מרדכי אייזיק חדקוב, ברכה ושלום. מכתבו בצירוף הקרקטן קיבלתי במועדם, ומסיבות שאינן תלויות בי לא יכולתי להחזיר עד עתה. והנה, כיוון שזהו הניסיון הראשון להוציא לאור בדפוס דח בלשון אשכנז, הרי לפי עניות דעתי צריך לדקדק בהוצאה זו ביותר, כדי שתהיה משוכללת עד כמה שאפשר, ושתוכל להתפשט בחוגים היותר רחבים, שזהו גם כן תכלית העתקה ללשון אחרת. א', להוציא לאור בפורמט של כיס, דהיינו כמו הליקוטי דיבורים שמוציא לאור בוורשה וטבוצק. ב', שיהיו באותיות יפות ונייר יפה וגם חזק, שיוכל לעמוד ימים רבים. ובכלל, להשגיח גם על ההידור החיצוני. ג', להניח רווח בין פרק לפרק, וכמו שהוא בהליקוטי דיבורים, שזה מקל על הקורא ומעיין, מהנכון והראוי שיזרזו ההדפסה, באופן שיוכלו לשלוח החוברת ותגיע גם למקומות אחרים, לחג הגאולה י"ב תמוז הבא עלינו. אם תהיה התחלה זו בהצלחה, אקווה אשר אפשר יהיה לקבל הסכמה להעתיק ולהדפיס גם איזה מהקונטרסים בלשון אשכנז, צרפתית וכו'. החותם בכבוד וברכת כל טוב, מנחם שניאורסון. במהלך שנותיו בברלין ובפריז, הרבי יצא למשימות ברחבי אירופה למען חותנו. הרב יוסף קרופניק הוא מנהל הכשרות של ועד הרבנים האורתודוקסים בדטרויט. In Tafshin Chavov, I was learning in Rabbeinu Yaakov Yosef, famously known throughout the world as RJJ, on the Lower East Side. I had a chavrusa by the name of Alexander Stern, who already had some kasher with Chabad. And what happened was, it was getting close to Yud Shvat, and he was pushing that I should come finally to actually see a Fabregan myself. I did decide to go, and both of us went back on Yud Shvat. And those years, Kenan Hara, the Fabregans went till 2 o'clock in the morning, 2:30 in the morning. So the result was that until I got home, it was very, very late. And as a result, the next morning, I got to yeshiva late. Our Rebbe, Reb Shai Sheminovitz, who was one of the Choshevs and Mamish, one of the real giants from the Altamir, right, realized immediately why we were late, the two of us that morning, realized where we had been. And when we walked into Shir, he gave us Nazifa, he gave us Ibra and Kop, but good and everything. Don't we realize the Cheshivas of Torah? And relatively speaking, yeah, this is a bit of Torah that we could, yeah, Mr. Shir, and this type of a thing. And he really, he unziddled us very, very stark. And to be quite truthful, I was very, very hurt because I had a very good relationship with Reb Shaya up to that point. And this was the first time that Reb Shai had really ever come down on my case, so to speak, very heavy. All right. Finished the shir, and it was time to go to Beis Medrash, and he asked that me and Ali should stay behind for a few minutes, and I was sure that it meant we were coming now for the second portion of Nazifa, right? How do we dare come late to a shir just because we went to a Fabregenish? So when everybody else had left, and everybody had headed to Beis Medrash and everything, it's just the two of us in the room with Reb Shaya. And it seems that Reb Shaya understood how much it hurt the initial Nazifa he had given us, and he did something which to us was a tremendous surprise as a kind of a divrei piyus, to make shalom, to make up with us. He told us, Mamash, the following story. It seems that what happened was that the Rebbe had gone on a shlichus from the Frierdiker Rebbe, where he had to have, on a letter that the Frierdiker Rebbe had written, he had to have that Reb Chaim Oizer would co-sign on this letter. And the result was that the Frierdiker Rebbe sent the Rebbe to Vilna to Reb Chaim Oizer to get his signature. The Rebbe came into the Beis Medrash there, and Reb Chaim Oizer happened to be in his room together with Reb Bar, the Bercha Shmuel. Reb Bar Levovitz, the Rosh Yeshiva of Kamenetz, was visiting, and they were talking and learning inside.
And the result was that the Rebbe was told he's going to have to wait until they finish before he can go in. What happened was that there were a couple of other people who were there at the time, and one way or another they were margish that this was a Chasidish Yid, a Lubavitcher who came in, and they wanted to chepa a bissel. So they started asking him in different sugyas and shas, does he know this sugya, does he have what to say on it and such, and the Rebbe didn't answer. And there were 3 or 4 or 5 people who mamish, Reb Shai said, were chapping and asking in all sorts of different places in shas, and the Rebbe gorn gezogt, just remained quiet. Until suddenly, it seems that the Rebbe realized that Reb Chaim Oizer had opened the door. He was standing in the doorway with Reb Ber, and they were beckoning him, to come in, what he's there for. So he went in with them, and when he was in the room, before he started anything else, he started answering on every one of the questions that had been asked outside, but mamish betuftam v'das, arangaton in the inyonim mamish, rishonim, achroinim, really on all of the questions that they had asked him outside. So Reb Chaim asked him, Reb Chaim Oizer asked him, what was going on outside, what's going on inside. So he said that he didn't come to hold vikuchim with anybody, but because he was afraid that this might have a negative effect on what he's here for, his shlichus from the Frierdiker Rebbe, that he was afraid that this might somehow affect whether or not Reb Chaim Oizer would agree to sign on this particular issue, on the paper, so therefore he felt that he has to clear the situation and show that he didn't come for vikuchim, but as I have to tell you that this is talking the answer to all these things and everything, that it shouldn't have any kind of a negative thing. So what happened was Reb Chaim Oizer then took the letter and started reading through it. While he was doing this, Reb Ber continued to talk to the Rebbe in learning. And a few minutes went by, and Reb Ber says to the Rebbe that if you come and learn by me, I am maftiach that you're going to be the Gadol Hador. You have to understand. Many will tell you clear that Reb Ber was the biggest Talmud of Reb Chaim Brisker. So it was Reb Chaim, it was Reb Ber, and Reb Ber now is maftiach to the Rebbe that if he comes and sits and learns by him, there's no suffix he's the Gadol Hador. The Rebbe refused. He said he has his derech and he has what he has to do and who he has to, answer to, meaning to the Frierdiker Rebbe and everything. And Reb Ber started to cry. He so much wanted, because he was no suffix by him. There was no suffix whatsoever that he would have made mamish that the Rebbe should have been the Rosh Bahag for the next door and everything. And he got the letter from Reb Chaim Oizer and he left. Reb Shai said, I was the malava for Reb Ber. He was actually there when this happened. He never told anybody before, but because he felt that he had hurt us so much by screaming at us at the beginning, that's why he told us this nice. במהלך החודשים מרס ואפריל 1938, הרבי הקודם היה שוב בפריז מטעמי בריאות. הרבי היה לצידו ושימש כמזכירו. במרס 1938, במהלך ביקור של חותנו, הרבי קיבל תואר בהנדסה אלקטרומכנית מה-ESTP. במשך השנים הבאות, הידע של הרבי בתורה ובמדע גם יחד, והשילוב הייחודי שלו בין השניים, היוו יסוד לעמדתו הנחרצת כי מדע טוב תומך בעובדה שיש בורא אחד לכל. ולכל מה שקיים בעולם הזה, במיוחד ההתקדמות המדעית והטכנולוגית של הזמנים המודרניים, הוא בהרמוניה מושלמת עם גישת התורה. Der Eibestel ist ein Balabos, wo er mamzi kol hanimtsoim, alle Sachen, was gefunden sich in der Welt. Der Rubis hat schon mal niftochen. In Chochme die Gdusche, das ist darauf gekommen, in Chochme die Geschuss. Was Pim ist kol oinyone mit der Inne von Teil und Mitzvah. באחד ממכתביו כותב הרבי, אתה מגיב למכתבי אודות תיאוריית האבולוציה. מכתבי האמור לא מתייחס לאמונה, היסודות שלו הם מדעיים. בהסתמך על השנים שלי בלימוד מדעים, קודם באוניברסיטת ברלין ואחר כך בפריז. אני סבור שיסודות מדעיים תומכים בגישה שיש לקבל את הבריאה כמי שנבראה מבראשית. אדם מודרני לא יכול בשום אופן לשפוט ברמה של ודאות את האמת שהדת שלנו מצהירה.
רוב המדעים יכולים לומר רק שהאמיתות הללו הן פחות או יותר אפשריות. כמובן, אין כאן מקום לדבר על שום סתירה בין מדע ואמונה. בברכה, מנחם שניאורסון. הדרס ואמונה לחי אלוהים הבינו וברוכו לחי אלוהים הגבו בגדולו לחי אלוהים הדעו ודיבו לחי אלוהים Who's the